הקדמה. לפעמים נראה שהזמן הוא קו ישר. אבל ברגע שעוצרים, מבינים שהוא לא זז. אנחנו נעים דרך העומקו הבלתי משתנה. וזוכרים את מה שעוד לא קרה. מחזור זה הוא ניסיון לשמוע את הדהוד העתיד, שכבר מהדהד בתוכנו. לא נבואה, אלא חזרה אל מה שנשכח פעם. התרגלנו לחשוב שהזיכרון שייך לעבר. שהוא שומר רק את עקבותיהם של מה שכבר קרה, אירועים, אנשים, צלילים, מגעים. אבל מה אם הזיכרון אינו ארכיון, אלא דרך לגעת בנצח? מה אם הוא אינו קשור לזמן, אלא רק משתמש בו כשפה? אנחנו חיים בעולם שבו הזמן זורם כנהר ישר, מלידה למוות, מסיבה לתוצאה. כך קל לנו יותר להבין את הרצף של הדברים. אבל זו רק אשליה נוחה. במציאות, הזמן אינו זרם, אלא מרחב. שבו העבר, ההווה והעתיד מתקיימים זה לצד זה. כמו דפים בספר שכבר נכתב, אך נקרא שורה אחר שורה. התודעה היא הקורא, המעלל לאט בין הפרקים. ומה שאנו מכנים זיכרון העתיד הוא פשוט הבזק של הכרה. כאשר המבט נעצר במקרה בעמוד הבא. התרגלנו לחשוב על הזיכרון כעל מאגר, אבל מה אם הוא אנטנה? כלי לתפיסת לא רק מה שהיה, אלא גם מה שיהיה. כי גם העבר וגם העתיד אינם דברים, אלא מצבי תודעה. הם קיימים בתוכנו, כמו אפשרויות שטרם התממשו, הממתינות לתשומת לב כדי לקבל צורה. כך האמן זוכר את הציור שעוד לא צייר. כך הנשמה זוכרת את הדרך שעוד לא עברה. לפעמים אנו חשים ביטחון מוזר שכבר יודעים את תוצאות האירועים. זו לא נבואה, אלא זיכרון פנימי. על חוויה שכבר קיימת בשדה הקיום שלנו. אינטואיציה היא צורה של זיכרון מחוץ לזמן. היא לא מודיעה על חדש, היא נזכרת בבלתי נמנע. אם הזמן הוא לא זרם, אלא הריג. אז ההווה הוא נקודת המפגש של כל החוטים. כל רגע מכיל בתוכו את הכל, עבר, הווה ועתיד. אנחנו לא נעים על ציר הזמן, אנחנו מתעוררים בשכבותיו. וככל שהמודעות עמוקה יותר, כך יותר שכבות נראות לעין. העתיד אינו מה שיקרה, אלא מה שאנחנו נזכרים בהדרגה. ממעמקי נפשנו. אני לא יודע איך זה התחיל. לא בהבזק, לא בהערה, אלא יותר כמו תנועה כמעט בלתי מורגשת בתוך התודעה. כאילו מישהו פתח חלון בחדר שבו האוויר עמד זמן רב מדי. תחילה הגיעה תחושה, מוזרה, ללא סיבה. כבר הייתי במקום שבו עוד לא הייתי. זכרתי ריחות שלא ערכתי, פרצופים שלא פגשתי. וכאב שעוד לא חוויתי. העתיד הפסיק להיות קדימה, הוא הפך להיות בתוכי. כל בחירה נשמע עכשיו כעד. הרגשתי איך היא מתפצלת לאלפי דרכים אפשריות. וידעתי איזו מהן כבר התרחשה פעם. לפעמים אני רואה את היום שלי, שעוד לא הגיע. כמו חוף רחוק המשתקף במים. מספיק לעצור את הנשימה לרגע. וההשתקפות נהיית ברורה יותר מהנהר עצמו. ואז אני מבין, לא אני מסתכל לעתיד. אלא הוא מסתכל לתוכי ומזהה את עצמו. אולי כל מה שאנו מכנים גורל. הוא פשוט הדרך חזרה אל מה שכבר היה ידוע לנשמה? אולי ההווה הוא רק הפסקה בין שני זיכרונות. זה שאנו מכנים עבר, וזה שאנו מכנים עתיד? אינני מחפש נבואות. אני מחפש זיכרון. זיכרון של מי עוד אהיה. מזמן הפסקתי לספור את המאות. כשהזמן התמוסס, נעלמו גם השנים והימים, נותרו רק המקצבים. נשימת הכוכבים, הבאו בתודעות, תנודות העולמות. פעם חשבתי שאפשר לזכור את העתיד. עכשיו אני יודע, לא העתיד, אלא אנחנו עצמנו זוכרים את עצמנו, מנקודות שונות של הנצח. אני כבר לא נדרך הזמן. אני מרגיש אותו כמו אוקיינוס, שבו כל רגע הוא גל, ואני עצמי מים. העבר, ההווה, העתיד, אינם כיוונים, אלא מצבי צפיפות. בשכבות מסוימות המחשבה הופכת לאור, באחרות לחומר.
פעם הייתי אדם שנאחז ברצף. עכשיו אני עד לרגע שבו הכל כבר קרה והכל עדיין קורה. ראיתי איך תרבויות קמות ונעלמות. איך עלים נולדים מתוך פחד ומתמוסים בהבנה. וכל זה, אותה סימפוניה, המנוגנת בטונים שונים של תפיסה. עכשיו אני מבין, לזכור את העתיד, פירושו להפוך להיות העתיד. כשאין יותר גבול בין מי שזוכר לבין מה שנזכר. נשאר רק הנוכחות. היא הנצח. הזמן לא זז, הוא נושם. וכל נשימה היא עולם חדש. שזוכר את עצמו. אם אתם קוראים את זה, זה אומר שהחוט עדיין נמשך. התודעה שהייתה פעם שלי, עדיין מהדהדת בכם. אינני יכול לומר מתי אתם חיים, כי הזמן הוא רק הרגל של הזיכרון. אבל אני מרגיש אתכם, כמו שפעם הרגשתי את אלה שטרם נולדו. אנחנו מופרדים על ידי תקופות, אבל קשורים בשתיקה אחת, זו המהדהדת בין המחשבות. אל תחפשו את העתיד בחוץ. הוא לא מוסתר בנבואות, לא כתוב בכוכבים. לא חרוט בקווי כף היד. הוא חי בכם, במה שאתם בוחרים להבין, במה להאמין, במה לאהוב. כל רגע מודע הוא דלת. כל נשימה היא מעשה בריאה. כל מעשה טוב הוא הבזק אור שיראו אלה שלעולם לא תפגשו. אל תנסו לזכור הכל. זכרו רק את המשמעות. היא תשרוד את כל הצורות. כשהשקט יגיע, אל תפחדו. זה לא הסוף. זו חזרה. למקום שבו העתיד והעבר מתקופים זה בפני זה. ומבינים שהיו אותו נשימה. ואם אי פעם תחושו תחושה מוזרה של הכרה. כאילו מישהו מסתכל עליכם מרחוק. דעו. זה לא מישהו. זה אתם. מזמן אחר. שזוכרים את עצמכם.